אולי זה יישמע לכם בלתי סביר, אבל אם אתם סובלים ממיגרנות או עורף תפוס, יכול להיות שמקור הבעיה שלכם הוא במנגנון הבליעה. על הקשר שבין מנגנון הבליעה לבין בעיות יציבה ועל הדרכים לטיפול, נשוחח עם דוקטור רות גיא דוידסון, שהיא רופאת שיניים. מהי בליעה רפלקסיבית או רפלקטורית? הרפלקס של בליעה, דוקטור דוידסון. רפלקס הבליעה זו בעצם הבליעה שמתקיימת כל 20 שניות. עכשיו, בכל רגע כזה, המוח שלנו מקבל אינפורמציה על פלג הגוף העליון שלנו. זאת אומרת, מיקום הלסת התחתונה על הגולגולת, ושניהם יחד על החזה, הכתפיים ועמוד השדרה. אנחנו מכירים את התפקידים המסורתיים של הפה, של האכילה, השתייה, הדיבור, הנשימה. מסתבר שיש עוד תפקיד לפה, וזה לתת מידע למוח על המצב הנוירומוסקולרי שלנו. עכשיו, באופן די מדהים, אם הבליעה מתקיימת כתקנה, מה שדורש שיניים במצב נכון, בבריאות תקינה, במנח נכון, ולשון שמתפקדת כמו שצריך, ושזו הגדרה שעליה נותנים את הדעת קלינאי התקשורת בעצם. כן. אם המערכת הזאת של הפה מתפקדת כראוי, מסתבר שהמוח מאפשר לנו לשחרר כל מיני ספזמים שריריים. קיבוצים של שרירים אחרים. בדיוק. האם בדיוק. רק באזור הצוואר והגרון, או גם בגב התחתון וגם ברגליים? בכל הגוף, בכל הגוף. זאת אומרת, אנחנו מטפלים מכתפיים וצוואר דפוסים, אנחנו מטפלים בכאבי גב תחתון, לפעמים אנשים שהולכים הליכה כזאת מדשדשת, צורכים רגליים, כן. הבעיות נפתרות מרגע שנפתרות הבעיות בחלל הפה. אנחנו מטפלים באנשים עם מיגרנות לדוגמה. כן. עכשיו, עד כמה הבעיה הזאת שכיחה? עד כמה הבעיה של הפרעה בבליעה או באיזון של הלסת התחתונה עם העליונה גורמת לכאבים האלה? תראה, איזה אחוז אפשר להגיד מבעיות כאלה יש להם קשר לבליעה? אני יכולה להגיד שיותר מ-50% מהאנשים סובלים מבעיות של נגיד הידוק וחריקת שיניים. כן. אוקיי? זו תופעה מוכרת, הם מרגישים את אותם כאבים פה בצדדים וחורקים שיניים בלילה ולא מודעים לזה. בן הזוג אומר שהם חורקים. נכון, אבל מסתבר שהם גם עושים את זה בשעות היום. אתה מכיר את האנשים האלה שאתה מדבר עליהם ואתה רואה כאן את השרירים? את הלסת עובדת, כן. בדיוק, כן. בדיוק. הם עושים את זה ביום, הם עושים את זה בלילה. עכשיו, ביום אנחנו יותר יכולים לשלוט על זה. אני מדריכה את האנשים למנח נכון של הלשון בשעת מנוחה, ואז יש החלשות של התופעות. נכון? הנקודה נקראת N position, זאת אומרת, זו אותה נקודה שבה הלשון נמצאת כשאנחנו אומרים את האות N. זאת אומרת, הלשון מגיעה לפפילה הקטנה מאחורי שתי השיניים הקדמיות המרכזיות. כלומר, יש שם איזה פתח קטן של בלוטת רוק, כן. בדיוק, ומשם יוצאים עצבים לאזור החך. עכשיו, הלשון שם נמצאת במנוחה, לחיים רפואיות, מן הסתם, אם הלשון שם אי אפשר לכווץ את הפה. אפשר, אבל זה מאפשר איזושהי הרפיה. עכשיו, כשאנחנו מאמנים את הלשון למצב של שליטה בה, אנחנו מודעים לה, איך היא מונחת בפה, איך היא מתפקדת, בזמן רפלקס הבליעה, שאז אין לנו שליטה, הלשון מבצעת את הפעולה באופן נכון. אוקיי? עכשיו, לא לשכוח את עניין השיניים. חשוב שהשיניים יהיו במצב תקין, מכל בחינה שהיא. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו בודקים את השפעת השיניים על מנגנון הבליעה, ואנחנו בודקים את השפעת הלשון על מנגנון הבליעה. איך בודקים את זה? תראה, הפציינט בא עם צילומי רנטגן, עובר בדיקה... סליחה, של השיניים או של עמוד השדרה? לא, של מפרקי הלסת. אוקיי. אוקיי? מה שנקרא צילום פנורמי. אני גם רואה את השיניים במבט כללי, אני רואה את מפרקי הלסת. את רואה אם הוא תחן את השיניים שלו האחוריות? זה אני יכולה לראות גם בבדיקה קלינית וגם בצילומים. אני רואה באופן כללי אם יש השפעה כזאת או אחרת באזור המפרקים.
אחר כך, אם ההשפעה היא דרמטית, כמובן שצריך להמשיך הלאה ל-MRI או ל-CT, לפעמים צריך שיתוף פעולה עם כירורג, כן. תלוי בסיפור. דוקטור דוידזון, איך לטפל? אם את רואה ויבחן שזה קשור, איך את מטפלת? חוץ כרופאת... מאשר התרגול של לשים את הלשון מאחורי השיניים הקדמיות ושידבוק בלסת העליונה כן. שם, בדיוק איפה... זה בונוס לשעת כן. מנוחה, מה שנקרא. אני כבר עושה את זה. נהדר. כן. כרופאת שיניים, האפשרויות הן קודם כל באמת לבדוק את השיניים, לראות מה אפשר לתרום מבחינת השיניים. עכשיו, מה שאני יכולה לעשות כדי לשפר, מלבד לטפל בגורם עצמו, אני מכינה לפציינטים בייט גארד. מין פלטה כזאת. בייט גארד זה כמו, זה סד כזה, סד נשיכה. כן, רק המילה סד יש לה קונוטציה שליליות. בדיוק, משום שזה בעצם, זו פלטה שמשחררת, שמאפשרת איזושהי הרפאיה של שרירי הפנים. סד תופס וגארד זה שומר, הוא משחרר. עושה בדיוק הפוך. אבל אנחנו אומרים בייט גארד, או בעברית שומר מנשך, כשהכוונה היא גם למנוע את שחיקת השיניים על ידי כך שאני מגנה על השיניים בלסת התחתונה, אוקיי? אני משתדלת כמובן לעשות את זה בלסת תחתונה ולא בלסת עליונה, כדי לא להפריע ללשון בפעילות שלה, שזה דבר חשוב ביותר, אוקיי? עכשיו, על אותה פלטה, אני יכולה לתת לפציינט מגעים אידיאליים, שהוא כבר בעצם איבד עם השנים. או לא היו לו מעולם, תלוי. יש מגע אופטימלי בין הלסת העליונה ללסת התחתונה. יש נקודות מגע אופייניות, ולפעמים הן משתבשות וכל היציבה וכל המנח של הלסת התחתונה ללסת העליונה משתנה. נכון, וזה משפיע גם על עניין הבליעה. מה בלילה? מה קורה בלילה? הלילה זה הזמן הטוב ביותר לישון עם הבייט גארד. זה לא הנייט גארד שנותנים חלק מהרופאים לבעיה של המפרק הטמפורומנדיבולרי, של המפרק בין הלסת העליונה והתחתונה. לא, אבל זה בהחלט דומה. דומה מאוד, כן. דומה. אנחנו נותנים פלטה שהפציינט יכול ללכת איתה 24 שעות ביממה, חוץ כמובן משעות האוכל. כי אז חשוב מאוד תפקוד נכון של השיניים כנגד השיניים, לטחון את המזון. אוקיי? אבל הפלטה הזאת מאפשרת מגעים נכונים, מנוחה, הגדלת הנפח של הפה, ומתקנת עם שיניים חסרות או יש רווחים, מה שגם משפיע על הלשון. אז אם יש לכם בעיות בצוואר, אם יש לכם בעיות מיגרנות, אם יש לכם דברים שלא הצליחו לפתור אותם, זאת עוד אפשרות אחת לבדוק ואולי גם להיעזר. תודה רבה לדוקטור רות דוידזון.